אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתינו יותר מדי? לא, כולנו רואים את זה. מה זה? 5 עיניים. שיו! שואו! רוד, בלין. מה מה זה? זה, אמא? מה זה, ראית? יו בנברות. ראית את זה? תראה, יש שם עוד. הנה, תראי שמה. מה זה? אמא, לדור, אמא. ג'ודאיזם, מה זה? זה סמלים. יואו. זה לא אמיתי. אתה מצלם? מה זה? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתינו יותר מדי? לא, כולנו רואים את זה. מה זה? 5 עיניים. שיו! שואו! רוד, בלין. אתה מצלם? מה זה? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתינו יותר מדי? לא, כולנו רואים את זה. מה זה? 5 עיניים. שיו! שואו! רוד, בלין.